אז אנחנו בפרשת בלק. So we're in the portion that is called Balak. זה ספר במדבר, פרקים 22 עד 25 פסוק 9. And it's in the book of Numbers, chapter 22 till 25, verse 9. תזכרו, במדבר, פרק 22 עד 25 פסוק 9. So remember, it's in the book of Numbers, chapter 22 till chapter 25, verse 9. ועכשיו עוד דבר חשוב לזכור. אלוהים לא לקח את התורה ואמר, אני עכשיו דוחף להם 52 סיפורים בלי קשר אחד עם השני. And you need to remember that God didn't just say, oh, I will take all these chapters and I will stack it that they will have it. No, there is a connection between each portion. כן, יש סיפור מרכזי, זה לא 52 סיפורים שונים. There is a general story in the center and it's not just separately 52 stories. ולכן סיפור אחד מרכזי זה מהמרגלים עד פרשת בלק. זה סיפור אחד. So one main story is the story of the spies till the story of Balak that we're going to read today. ובסיפורים הללו מפרק 12 ו-13 אלוהים רוצה להוכיח אין אמונה בישראל. And in these chapters 12 and from chapter 13, God wants to show that there is no faith among Israel. אין אמונה מספיק בשבטים. There's no enough faith among the tribes. אין אמונה מספיק בשבט לוי. Even the tribe of Levi doesn't have enough faith. אין אמונה במשה ואהרון כמו שאלוהים מצפה. Even among Aaron and Moses, there's no faith as God expecting. אז איך אני אכניס אותם לארץ ההבטחה? So how am I going to get them into the promised land? אף אחד לא זכאי להיכנס למנוחה של אלוהים. No one is deserved to get into the rest of God in that way. אף אחד לא יכול לבוא להגיד לאלוהים, פתח את הדלת, אתה מגיע לי, זכותי. אף אחד. No one can come and say to God, please open the door, I deserve it. No one. וממש לפני פרשת בלק, אלוהים נותן את מבחן נחושת. תביטו ותחיו. And right before this story that we're going to read, God give the example with the serpent on the post and tell them, look and believe. וישוע לקח את האנלוגיה הזה ואמר, כמו שהם הביטו אל הנחש וחיו על סמך אמונה, כך כולם צריכים להביט אליי ויחיו. And Jesus did the same. He took this analogy and the same that they looked at the serpent and lived, they need to look at me and have life. כולם נפגעו על ידי החטא וזכאים למות. Everybody were hurt by the sin and deserve to die. ועל ידי מבט בישוע ייכנסו למנוחה של אלוהים. And by looking at Jesus, we'll be able to get into the promised land of God. ואז בא פרשת בלק. And then the story of Balak is coming. פרשת בלק, אני לא אכנס לכל הנושא, היא כוללת בתוכה 4 נבואות מיוחדות על ישראל. The portion that we're going to deal with, Balak, is talking about 4 specific prophecies concerning Israel. ויש עוד משהו מאוד מיוחד בפרשה הזו. There's something very special in this portion. 10 פעמים אלוהים מזכיר את ההבטחה בברית אברהם. 10 times God reminding the promise that he did with Abraham. 10 פעמים כתוב פסוקים שקשורים לברית אברהם. 10 times there are verses that connected to the promise that God did with Abraham. כאילו אלוהים בא ואומר, לכם לא מגיע להיכנס להבטחה. It's like God is saying, you are not deserved to get into the promised land. אף אחד מכם. None of you. אבל אני אכניס את בחיריי בגלל הנאמנות שלי לברית שקראתי עם אברהם. But I will let those the chosen ones to get into because of the loyalty that I have to the covenant that I did with Abraham. זו פרשת בלק. This is the portion of Balak. עכשיו, כמו שאמרתי, פרשת בלק יש 4 נבואות על עתיד ישראל והמשיח. So in the portion of Balak there are 4 prophecies about the future of Israel and the Messiah. רבותיי, תמיד תזכרו, כשקוראים את התורה, תמיד תשאלו, איפה המשיח פה? איפה המשיח פה? ללא זה, אין לך תנ"ך. ללא חיפוש המשיח, יש לך עיתון. עם מציאת המשיח, יש לך דבר אלוהים.
And whenever you read the scriptures, always remember to look where is God. Because if you read it just without, you have a newspaper in your hand. But if you read with all the time searching for where is the Messiah in the scriptures, then you have the word of God in your hand. אז אתה מבין את גודל החסד שאלוהים נתן לך. Then you understand the amount or the level of grace that God gave you. אז הנה הנבואה הראשונה. אני רק לוקח פסוק אחד מכל נבואה, כי זה, מה שיש לנו כרגע זה כינוח, זה לא השיעור. So I just want to take one verse from each prophecy, because what we're going to have now is dessert. It's not the main study. השיעור יבוא עוד מעט. The study will come soon. כן, ואלה כשהם תיירים, הם חושבים, וואי, איזה יופי, עם השיעור עכשיו, עוד 5 דקות זה נגמר והולכים הביתה. לא, אני שמח לאכזב אתכם, אתם תקועים פה שעתיים. So those that are first timers or tourists thinking, oh, it's so great, we are finished soon, we can go for the coffee. Well, there is a surprise. It's going to take about 2 hours. So hold on. ואם אתם רעבים, ניתן לכם ארוחה. זה על הבית. אבל סבלנות, לומדים את דבר אדוני, וזה כיף. And if you are hungry, we'll give you a meal. It's on the house, but we're going to study the word of God. It's fun. אז הנה, הנבואה הראשונה. מה אומר בלעם? So, first prophecy, what is Bileam saying? הוא אומר את זה בפרק 23, In chapter 23, ופסוק 7 עד 10. in verses 7 till 10. אני רק קורא את פסוק 10. I'm just going to read verse 10. Numbers, במדבר, פרק 23, פסוק 10. Numbers 23, verse 10. מי מנה עפר יעקב ומספר את רבע ישראל? תמות נפשי מות ישרים ותהי אחריתי כמוהו. Okay, I'm going to read from Numbers chapter 23, verse 10. Who can count the dust of Jacob, or number 1/4 of Israel? Let me die the death of righteous, and let my end be like his. מה הבינו השומעים המקוריים? What the listeners, at that time, what they understood? אלוהים אמר להם, אתם כולכם תמותו במדבר, יישארו רק שארית מכם. God said to them, most of you are going to die in the desert, only a remnant will remain. והנה פה הוא בא ואומר, מי בכלל יוכל לספור אתכם? זה כמו לספור גרגירים בכל הים. And here he's saying, who will be able to count you? It's like to count the sand in the beach. זה עתיד ישראל. It's the future of Israel. ובלעם אומר, הלוואי שהסוף שלי יהיה כמו הסוף שלכם. And Bileam is saying, I wish that my end will be like your end. למה? Why? כי הוא ראה את אחרית ישראל, הם יהיו עם אלוהים לנצח, השארית של אלוהים יושיע. Because he saw the destiny of Israel, he saw the remnant that God is going to save. ואיפה האחרית שלך? And where's your end? האם אתה יודע ובטוח שהאחרית שלך עם ישוע? כן או לא? Do you know if your end is with Jesus or not? איזה נבואה נפלאה, ורק אחד מתוך 4. What a wonderful prophecy, and this is just 1 out of 4. השנייה בפרק 23, פסוקים 21 עד 24. And the second one is in the same chapter, verses 23 and 24. No, 21 to 24. 21 to 24. ואז הוא אומר, לא הביט אבן ביעקב ולא רע עמל בישראל, אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. פסוק 24, הן עם כלביא יקום וכארי יתנשא ולא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. So verse 21. And 24. Yeah. He has not observed iniquity in Jacob. Wait. Not observed iniquity in Jacob. Are we talking about Israel? כנראה. אנחנו הולכים לספר ישעיה, והוא אומר, קציני סדום ועמורה. ופה הוא אומר, כולם צדיקים, השתבח שמו. If we go to the book of Isaiah, over there he talked really bad about Israel, like they are Sodom and Gomorrah. And here he says, I didn't observe iniquity in Jacob. מתי אין אבן ביעקב? Since when there is no iniquity in Jacob? מתי אלוהים מביט על כל עם ישראל והוא רואה את הצדקה של עצמו? Since when God look at Israel and he see his own righteousness? רק באחרית הימים. Only at the end times. ואנשים מאמינים ב-replacement theology? And people מה believe בולים? איזה תנ"ך אתם קוראים? And people
that believe in replacement theology, they are a bit wackos, because what kind No, of Bible? they read a different Bible. Well, yeah. איפה אתם מגיעים למסקנה הזו? How you come to that conclusion? איזה תנ"ך אתם קוראים? What kind of Bible you read? רבותיי, אף אחד פה לא משתחווה לפני עם ישראל, אנחנו משתחווים לפני אלוהים, לפני הנאמנות שלו. No one is bowing down before the nation of Israel. We bow down before God and His loyalty. ואז בשני הנבואות הבאות, ההתמקדות היא במשיח. And then the other two prophecies are focusing on the Christ, on Jesus. ותשימו לב, אני חייב לרוץ, אין מה לעשות, אבל בנבואה השלישית, בפרק 24, פסוקים 5, פרק 24, 5-9, And in the third prophecy, in chapter 24, verses 5-9, הוא בא ומדבר על המשיח, שהמלכות שלו תינשא מעל הכל. he talk about that the kingdom of the Messiah will be above everything. ופסוק 9 בפרק 24, הוא פשוט עושה copy-paste של בראשית 49, פסוק 9, נבואה משיחית. And in verse 9, he's just doing copy-paste of the prophecy that was given in Genesis 49, verse 9. זה המשיח ישוע. That's the Messiah, Jesus. וקחו עוד משהו מעניין. And תראו מה קורה פה בפרק 24, פסוק 7. And look at another interesting thing in chapter 24, verse 7. ירום מאגג מלכו. זה מה שכתוב לכם בתנ"כים. It says, he shall pour, no, verse 7, 24. his king shall be higher than Agag. כתוב higher than אגג, אבל לא בטקסט המקורי. But not on the original text. שם כתוב גוג, ירום מגוג מלכו. ואז זה משלח את זה נבואה משיחית לאחרית הימים. Over there in the original language it says Gog, not Agag. And that taking it back to the original prophecy about the end times. וואו. It's the same. וואו. במקום לחשוב על שאול השלי המלך, מבינים שזה המשיח ישוע. Instead of thinking about King Saul, we have to think about Jesus the Messiah. כדאי לחשוב על זה. We better think about it. הספטואגינט, הלטיני, השומרוני, כל הקודמים, גוג. All the other translations of the Bible were talking about Gog. נכנסה ההשפעה הרבנית, אגג. When the rabbinical translation or influence came in, then it became Agag. למה? כי אז זה מזיז את ישוע ומכניס מלך בשר ודם. Because then it removed Jesus and put in a flesh and blood king, King Saul. וואו. והנבואה האחרונה הרביעית בפרק 24 מדבר על הכוכב שיבוא, הסימן להופעה הראשונה של ישוע, בגללה גם החכמים באו מן המזרח. And the last prophecy in chapter 24 is talking about the coming of Jesus as a star that will come and the sages that came from the east. בלעם והחמור. Biliam and the donkey. אנשים זוכרים את החמור המדברת ואין להם מושג איזה מסר אלוהים שם בפה של בלעם כדי לעודד את עמו ואותנו. People remember only the donkey that spoke, but they forget what a great message God put in that chapter. יופי, ומה זה אומר לי ולך כרגע? Great. Now, how are we going to apply it into our life now? למה אלוהים נתן את זה? Why God gave it? אלוהים נאמן להבטחות שלו. Because God is loyal to His covenant. אלוהים נאמן להבטחות שהוא אומר לעם ישראל, והוא נאמן להבטחות שהוא אומר לך ולי. Because God is loyal to the covenants to the nation of Israel and to us personally. כנושע, גם אם אני לא אצליח להיות מושלם, אלוהים תמיד יהיה מושלם בהבטחות שלו. הוא לא יזיז ולא יפר הבטחה אחת שהוא נתן לנו. As a saved person, I will always be saved. It doesn't matter what, if I'm not perfect, He will never change His promises. הוא נאמן למלא את מחסורנו. He is loyal to fill up what we are lacking. הוא נאמן להיות איתנו. He is loyal to be with us. לעודד אותנו, לשמור עלינו. To encourage us, to keep us. לתת לי יד כל חיי. To give us a hand all our life. לספק את כל מה שאני זקוק לחיים שמפארים אותו. To supply all what we need for a life that will glorify Him. ודבר נוסף, אלוהים הבטיח שהמשיח יבוא.
And one more thing is that God promised that the Messiah will come. Christ will הוא come. כבר בא פעם ראשונה, And he already arrived first time. ולכן אני בטוח שהוא גם ישוב. And that's why I'm sure that he will return. היום, Today. ואם לא, מחר, And if not, tomorrow. ואם לא, מחרתיים. And if not, then the day after. האם אתה מוכן לפגוש אותו בכל רגע? Are you ready to meet him at any given moment? אמן.